קשה לי. יש לנו עם מיוחד, אתם לא יודעים עד כמה. יש פה בחוץ חיילים פה במחלקה שמה, במחלקה של סמאג'ה, אתה רואה אותם אחרי הלחימה הם חוזרים לתוך עזה. אישה של מישהו אומרת לו, אם אתה הולך לעזה, אני מתגרשת ממך. הוא נותן לה נשיקה והולך לעזה. אתה אומר, תשמע, למה לא רציתי להשתחרר? אני שהשתחררתי, הלכתי ל-401, להיות ברפיח. כי אתה רואה במילואים, אתה רואה בצבא, אתה רואה את האחדות של עם ישראל. בחוץ משקרים לנו. ראיתי טנק עם דגל של ביתר, ראיתי טנק עם דגל של הפועל, ראיתי טנק עם דגל של מכבי, וכולם יורים לאותו כיוון. אנשים אומרים, די, נפצעת, עשית את שלך. לא צריך, זהו, עכשיו תהיה עם המשפחה. תראה לי, מה זה? איך אתם אומרים דבר כזה? זה עם ישראל. אין שום ירוש, אין שום ירוש, אין שום ירוש בעולם כאן. אין מצווה גדולה לי.